היי, כאן עינת, ובסרטון הזה אנחנו נלמד איך ליצור תרשימים חדשים, לנהל ולערוך תרשימים קיימים, וכלים נוספים שאפשר לעשות עם כלי התרשים שיכולים לעזור לכם. אז בואו נתחיל. כלי התרשים במערכת נמצאים פה בכפתור הזה, שבעצם כולל מספר כלים שתכף נעבור עליהם. הכלי הזה בעצם משמש אותנו גם כדי ליצור תרשימים רגילים, כמו שאנחנו מכירים. יש לכם פה את כל הכלים האלה שיכולים לשמש אתכם, וכלים נוספים של עריכה. ואנחנו משתמשים בכלי הזה גם לצורך של מיפוי, של כל מיני אלמנטים שהם לא נקודתיים, שיכולנו להשתמש בהם בשכבות תיעוד, אז אנחנו משלימים אותם מכאן. בואו נתחיל עם תרשים רגיל. אז יש לנו פה את הכלים האלה, יש לנו פה קווים, פוליגונים, יש לנו פה צורות שהן מוכנות, יש לנו טקסטים, אנחנו יכולים לבחור את הצבע, גם של הקו החיצוני וגם של המילוי, אוקיי? בואו נתחיל עם קו, אני מסרטטת פה איזשהו קו מנקודה לנקודה, ממשיכה אותו לפה, מסרטטת באיזשהו קו, שכרגע הוא מופיע לי כחול, כי הצבע שבחרתי כאן הוא כחול. אם אני רוצה לשנות, אז אני לוחצת פה על העריכה, בוחרת את הקו הזה, אתם רואים שכולו סומן, ואני יכולה לשנות לו את הצבע. אני יכולה לשנות לו גם את העובי, כמו שאתם רואים פה. ברגע שסיימתי לערוך, אני לוחצת שוב על כפתור העריכה. שימו לב שמעכשיו כל קו שאני אעצר בעצם הוא ישתמש באותם הנתונים שנתתי קודם. אם אני רוצה לשנות, אז גם אני יכולה לערוך ולשנות את הצבע ואת העובי. בעצם לשנות אותו מפה. ושוב ללחוץ על עריכה. אני יכולה גם ליצור איזשהו פוליגון ולסרטט אותו מפה. גם כאן אני יכולה לערוך, לסמן אותו, אני בוחרת נגיד שהוא יהיה בצבע הזה, ואני רוצה להוסיף לו גם איזשהו מילוי, okay, אם אני אבחר באדום, ומכאן אני בעצם משחקת עם השקיפות, ושוב בוחרת בעריכה כדי לצאת מהמצב הזה. כלים נוספים שיש לי כאן זה הצמדה אוטומטית. אם אני רוצה ליצור למשל קו שימשיך בדיוק מאותה נקודה שהקו הזה הפסיק, אז אני מסמנת פה הצמדה אוטומטית, וברגע שאני אסרטט עכשיו קו נוסף, הוא בעצם מתחבר לי בצורה מושלמת לקו שקיים, גם לפה. אתם רואים שבעצם הסמן נדבק לי לצורה, ואני יכולה להמשיך ולסרטט מכאן. אני רוצה עכשיו לסרטט למשל כל מיני שטחי גינון שאני רואה פה, אז בואו נתקרב. אני בוחרת פה בפוליגון, ואני בעצם מסמנת את השטח הזה, ואני אסרטט גם בעצם את השטח הזה. Okay, ואני יכולה להמשיך ולדגום פה את כל שטחי הגינון שנמצאים באזור. וכלי נחמד שיש לנו פה זה כלי המדידה. אני יכולה לבחור למדוד את השטח ואת ההיקף שלו. אני יכולה גם לבחור את הכל, ובעצם אני מקבלת את המידות בעצם של כל הפוליגונים האלה, שכאן בעצם אני מקבלת את הסך הכל. בכלי התרשים אנחנו משתמשים הרבה גם במיפוי תשתיות. למשל, אם אנחנו רוצים למתוח פה איזשהו קו ביוב, אני יכולה לבחור את הכלי הזה של הקו, נתחיל לסרטט פה את קו הביוב כמו שאני יודעת שהוא קיים בשטח. אם אני רוצה להמשיך אותו, מאוד חשוב ללחוץ פה על הצמדה אוטומטית. ועכשיו, ברגע שאני אמשיך את הקו, אני בעצם נצמדת לקו הקיים ויכולה בעצם להמשיך אותו בצורה מושלמת. גם את הקווים אני יכולה למדוד,
או בבחירה ידנית של כל קו בנפרד, או לבחור את הכל ולקבל את הסך הכל. כדי לשמור את התרשים, אני אלחץ פה על שמירה. אני אתן שם לתרשים. ואני יכולה להגדיר פה את ההרשאה של התרשים הזה. מקרה הזה בוא נבחר בציבורי, כדי שכל מי שיש לו הרשאה למערכת יוכל לראות בעצם את התרשים הזה. ואני אלחץ על שמירה. מכאן אפשר לטעון תרשימים שקיימים במערכת. וכמו שראינו קודם, גם מניהול השכבות, אני יכולה לגשת לכל התרשימים שקיימים במערכת. אתם רואים פה את התרשים החדש שיצרתי. אם אני רוצה לנקות תרשים על גבי המפה, אני יכולה ללחוץ על צן ימני ונקה גרפיקות. או כמו שראינו, גם מכאן אני יכולה להוריד אותו. דבר נוסף שכלי התרשים מאפשרים לנו זה לטעון לכאן קבצי אוטוקאד או שייפ, ובעצם להשתמש בהם כתרשים לכל דבר, ולראות אותם כשכבה על גבי המערכת. כדי לעשות את זה אני לוחצת פה על יבוא. אני אבחר פה איזשהו קובץ אוטוקאד שיש לי, שאני רוצה להמשיך אותו. ובעצם קיבלתי איזושהי חלונית שמראה לי בעצם איזה שכבות נמצאות לי באוטוקאד הזה. במקרה הזה יש לי רק שכבה אחת. אם יש לכם מספר שכבות אז אתם תראו פה את הרשימה. נבחר פה בשכבה של האוטוקאד שאותה אני רוצה להעלות. אני לוחצת על יבוא שכבות. אתם רואים שבעצם קיבלתי את קובץ האוטוקאד הזה. בעצם הוא מופיע לי כתרשים. אני יכולה לשמור את התרשים הזה. להגדיר כמו קודם את ההרשאה של השכבה, הפעם אני אשאיר אותה פרטית, ואני לוחצת על שמירה. Okay, כרגע בעצם האוטוקאד הזה הפך לתרשים שנמצא לי במערכת, שאני יכולה גם לראות אותו פה ברשימת התרשימים, ואני יכולה לערוך אותו. אני יכולה נגיד לבחור באיזשהו קו כאן, ואני יכולה לשנות לו את הצבע. אני יכולה להוסיף קו חדש או בהצמדה אוטומטית. Okay, יצרתי המשך בעצם לקווים האלה. ואני יכולה לשמור שוב. הפעם אני אשמור את זה בשם קיים. בואו נמצא את התרשים הזה. קווי מים חדשים. ולחצתי על שמירה. את כל התרשימים אפשר, כמו שהבאנו, גם לייצא מכל הפורמטים האלה, בעצם להמשיך לעבוד עליהם במערכות חיצוניות למערכת הזאת. למשל, אם אתם צריכים להעביר תרשים למתכנן, אז אתם יכולים לעשות את זה מפה. כלי נוסף שיכול לעזור לכם בעריכה של תרשימים זה הכלי הזה, כלי הפצל. אני אשרטט למשל איזשהו קו פה, ואני מחליטה לפצל חלק ממנו. Okay, יצרתי פה איזשהו קו, אנחנו כרגע לא רואים אותו, אבל אם אני אבחר פה במחיקת צורה למשל, אני יכולה למחוק את החלק מהקו מהאזור שפיצלתי. גם בפוליגונים, אני אשרטט פה איזשהו פוליגון. אתם יכולים להחליט שאתם רוצים לפצל אותו, נגיד לשניים, באיזשהו אזור. בעצם יצרתי שני פוליגונים שונים מאותו פוליגון. אם אני אבחר, נגיד, בחלק ממנו, אני יכולה למשל להזיז אותו, למחוק אותו, לתת לו הגדרות שונות, ממש להתייחס אליו כפוליגון חדש. כלי נוסף שיש לכם בכלי התרשים הוא כלי המדידה. אנחנו בעצם יכולים למדוד קווים ופוליגונים שנמצאים בתרשים. למשל, אם אני מסרטטת פה מספר שטחים,
שרטט פה פוליגון, כאן נגיד עוד איזשהו שטח, שרטט גם פה. ויצרתי פה מספר פוליגונים, אני יכולה למדוד בחירה ידנית כל שטח בנפרד, ואני יכולה גם לבחור בבחר הכל ובעצם לקבל את כל הסך הכל של השטחים שסימנתי. יש לכם אפשרות גם להוסיף טקסטים מכלי התרשים, למשל אם אני רוצה להוסיף פה איזשהו טקסט, אני כותבת אותו פה. לחצתי Enter, סיימתי את הכיתוב. גם את הטקסט הזה אנחנו יכולים לערוך בעצם כמו כל תרשים, נגיד לחצתי על ערוך, אני בוחרת בטקסט, יכולה להזיז אותו למיקום המדויק, אני יכולה לשנות את הגודל שלו, ואני יכולה לשנות גם את הצבע שלו. יכולה לבחור בבולד, כל עריכה בעצם שאנחנו רגילים לעשות בטקסטים אנחנו יכולים לעשות גם מפה. ברגע שסיימנו, שוב אני לוחצת על ערוך, בעצם הטקסט הזה נשמר לנו. בתפריט הכלים הקבועים שלנו יש לנו גם אפשרות לבחור צורה לפי קוטר. ברגע שבחרתי בכלי הזה אני לוחצת באזור שאני רוצה ליצור בו עיגול, ובוחרת למשל קוטר של 10 מטר. ברגע שאני לחץ Enter, אני אקבל בעצם מעגל שהקוטר שלו הוא 10 מטר. אפשרות נוספת שיש לנו בכלי התרשים זה בעצם ליצור איזושהי תשתית, למשל קווי ביוב, שאנחנו רוצים לקבוע את כיוון הזרימה של הקווים האלה. אז אנחנו בעצם, בזמן שאנחנו מסרטטים את התשתית, אנחנו נסרטט את הקווים בדיוק בכיוון של הזרימה. זאת אומרת שאם אני עכשיו מסרטטת קו שהולך מכאן לכאן, ככה בעצם יוגדר הכיוון זרימה שלו ברגע שאנחנו נטען את התשתית למערכת. זאת אומרת שאתם יוצרים את הקווים לפי הכיוון הנכון, וברגע שאתם מסיימים לסרטט, אתם מודיעים לנו שיש תרשים בשם קווי ביוב עם כיוון זרימה, ואנחנו בעצם יודעים לקחת את התרשים הזה ולהציג אותו במערכת אחר כך עם הכיוונים שהוגדרו. למשל במקרה הזה יש פה תשתית של קווי ביוב שסורטטה עם כיוון הזרימה, וברגע שאני אסגור כרגע את כלי התרשים, אני אלך לתשתיות, אנחנו בעצם קלטנו את קווי הביוב האלה לפי הכיוון. זאת אומרת שלפי הכיוון שהקו סורטט בכלי התרשים, אתם רואים שאתם יכולים לראות גם את כיוון הזרימה של התשתית עצמה. שימו לב שכל תרשים שיש לכם במערכת, אתם יכולים מפה לייצא אותו, כל הפורמטים האלה, כמו שדיברנו גם בשכבות תיעוד וגם בשכבות הרגילות. כדי לנהל את התרשימים, אתם לוחצים פה על הכפתור של ניהול תרשימים. בעצם קיבלתי פה חלונית שמכילה את כל מגוון התרשימים. אתם יכולים לעבור בין הדפים השונים ולראות את כל התרשימים. אתם רואים כל תרשים בדיוק מי יצר אותו ומה ההרשאה שלו. וכמובן אתם יכולים למחוק. דבר נוסף שאתם יכולים לעשות, אתם יכולים, אם אתם לוחצים פה, לשנות הרשאה לתרשים קיים. וכמו שאתם רואים, יש גם גרסאות לכל תרשים פה. כל פעם שאתם בעצם עושים שמירה, אתם שומרים גרסה. למשל, התרשים הזה יש לו 7 גרסאות שונות. אם אני אלחץ, אני אקבל את כל הגרסאות. אתם יכולים לעבור אחד-אחד ולראות את התצוגה המקדימה שלו. במידה ואתם רוצים לחזור לגרסה קודמת, אתם יכולים לקבוע אותה כראשית,
ואז היא תהפוך להיות הגרסה הראשית של התרשים הזה, וכל פעם שתעלו אותו בעצם אתם תראו את הגרסה הזאת. ואתם יכולים גם לטעון את הגרסה הזאת בלי להפוך אותה לראשית. נצא מכאן. מאוד חשוב לעשות כל הזמן שמירה לתרשימים שאתם עובדים עליהם, כדי שבעצם ישמרו לכם כמה שיותר גרסאות ותוכלו כל הזמן לשחזר מהלכים קודמים. זהו זה, עד כאן לגבי כלי התרשים. אני מציעה לכם להיכנס לכלי התרשים ופשוט לשחק איתם, ונתראה בסרטון הבא.